אהלן, קוראים לי גיל, אני מנהל פרויקטים במחלקת האינטרנט של רשת מלונות פטל. לפני כ3 חודשים יצאתי לקורס קידום אתרים של SEO Simple בהנחיית ג'קי. נדב פטל הוציא אותי לקורס, נדב בעצמו היה תלמיד של ג'קי. הקורס עצמו היה מצוין, באמת השארתי מבחינת הידע, מבחינת היכולות. ג'קי מרצה מדהים, הוא פירט בצורה שלא יכולתי לבקש יותר מזה. הוא העביר את החומר בצורה מאוד ברורה, מאוד מפורטת. המטלות לבית היו מאוד ברורות, מאוד מועילות. וכל זה בנה לי איזשהו מקבץ יכולות מדהימות שעוזרות לי היום לקדם את האתרים של רשת מלונות פטל כחלק מהצוות ה-SEO של המחלקה. יש לנו מגוון אתרים ובלוגים, ואנחנו עושים עבודת קודש יומיומית בנושא, ובאמת התוצאות לא יכלו להגיע. אז שוב, המון תודה לג'קי, ואני מאחל לכולם לעבור קורס כזה. תודה.